ענת, מזל טוב. אני ממש מתרגשת לברך אותך ליום ההולדת המיוחד הזה. אני נזכרת בשנים הרבות שהיינו שכנות כל כך קרובות בשכונת רמות וגידלנו יחד ילדים מקסימים. את ראם שהצעתי לו חברות בכיתה א' כי רציתי אותו יותר מכל הילדים שיהיה חבר של עומרי. את מעיין שהייתה בייביסיטר המקסימה שלנו ושמרה על הילדים שלנו כל פעם שיצאנו. והבית הפתוח שלכם שתמיד חיבק אותנו והסיפורים המרתקים שלך וסיפור החיים היפה שלך. ומה נברך אותך כולנו, משפחת אורן וגם מוזה, החתולה. המון מזל טוב, חיים טובים, שמחים, תהני מהילדים החמודים שלך, מהנכדים המקסימים שלך. תודה על המון צעצועים ומתנות שנתת לנו כל פעם שרצית לפנות מקום בבית. תודה שאפשרת לנו ליהנות מהילדים שלך. בילינו המון שעות ביחד, בחצר למטה, בבית, בכלל. אני נזכרת שנפגשנו פעם במטוס בדרך לחול, וזאת הייתה חוויה מקסימה ומיוחדת. בקיצור, המון אהבה, המון ברכות ונשיקות מכולנו, האורנים.